הלינק בג'ט אנלייזר, יישום אינטראקטיבי למדסי תקשורת שנועד לתת להם אפשרות להבין את טיב הערוץ, את האיכות, ולהבין אם יש להם בעיות בדיזיין עוד לפני שהם התחילו דיזיין עצמו. היישום, על ידי שינוי פרמטרים בו, נותן באותו הרגע, בלי לכתוב שורת קוד, להבין איפה אנחנו נמצאים מבחינת מרג'ן ומבחינת הדיזיין עצמו. היום אנחנו תומכים בגרסה 5.0 של הבלוטוס, עם גרסה של הבלוטוס לאו אנרג'י, ה-BLE. הגרסה הזאת אמורה לעניין את כל האלה שמאיתנו שעובדים היום עם ה-IoT. אתה שם את ספרייה בשביל לתמוך בכל הטריקן, מקצה לקצה. שמח להכיר לכם את הרדאר אפ דיזיינר. בעזרת הרדאר אפ דיזיינר, מהנדסים ואינטגרטורים יכולים בעצם לייצר, לייבא, לערוך, מקאמים ואת כל הפרמטרים שהם בנויים איתם, כמו תדרים, את כל התנאי סביבה, את המטרה וכן הלאה. אנחנו נוכל להגיע לרדאר דיזיינר או על ידי לשונית האפס ולחיצה ליישום. אפשרות נוספת היא הקלדה רדאר דיזיינר בקומנד ווינדאו. על ידי הרצת הפקודה הזאת, מטלאב יעלה לנו את היישום. היישום הוא אינטגרטיבי. אנחנו נוכל להתחיל פרויקט מסוג שהוא שנחליט, אם זה מקם תעופתי, קרקע או מזג אוויר. לצורך הדוגמה אנחנו נשתמש בטרקינג רדאר. אנחנו כבר מקבלים פה סט פרמטרים דפולטיביים שאנחנו רואים שיש לנו מקם, מטרה, תנאי סביבה. אם נתחיל לערוך שדה מסוים באחד הלשוניות האלה, נוכל לראות את ההשפעה של השדה על תכנון המקם בצורה ויזואלית כמו ה-SNR ל-Range ובצורה טבולרית על ידי הטבלה שמופיעה לנו מטה.